כשרובנו חושבים על פגיעה מינית, אנחנו מדמיינים סמטה חשוכה, אמצע הלילה, אדם בעל הפרעה נפשית סוטה, תופס אישה ופוגע במינית. אמנם יש פגיעות המתרחשות באופן הזה, אך בניגוד לדמיון שלנו ולמה שאנחנו רגילים לראות בסרטים, רוב הפגיעות המיניות אינן מתרחשות כך. מעל 80% מכלל מקרי התקיפה המינית מבוצעים על ידי אדם המוכר לקורבן, בני משפחה, חברים, מורים, מטפלים, מנהלים וכו'. רוב מקרי האונס מתרחשים בביתה של הנפגעת או בביתו של התוקף. היחידה שלנו הוקמה לפני כ-3 שנים כחלק מהמרכז למניעה וטיפול באלימות המשוייך לאגף הרווחה העירוני. היחידה נותנת מענה לנשים מעל גיל 18, תושבות מעלה אדומים בלבד, אשר נפגעו מינית בכל סוג של פגיעה, בין אם בעבר או בהווה, ובין אם בתוך המשפחה או מחוץ לה. היום, בעידן הפייסבוק והרשתות החברתיות, הכל חשוף, אנשים מאחורי המקלדת מרשים לעצמם לכתוב מה שהם רוצים. אני רוצה להגיד לכם שאני היום ישבתי וקראתי תגובות וטוקבקים של אנשים על סיפורים, על סיפורי זוועות אמיתיים שנשים חוו, וזה היה פשוט מחריד לראות את זה. מאשימים את הקורבן, מאשימים את האישה, למה התלבשת ככה, למה היא הלכה לבד בלילה, למה היא נסעה לבד לטייל, למה היא עלתה לבד על המונית, ולמה היא ככה ולמה היא ככה, ואלף שאלות איך אותה אישה הייתה יכולה להימנע מהסיטואציה הזאת שהיא נקלעה אליה. מכל מקום הכי הכי נמוך אפשר לצאת ולהגיע הכי רחוק שרק אפשר. אז סופית גרנד, בבקשה. למופע שלי קוראים דלתות מסתובבות, ובאמת אתם תמצאו את הקשר, אתם תמצאו הרבה קשרים פה לאלימות. הסיבה שזה השם שבחרתי כבר לפני די הרבה זמן, זה כי בעצם אנחנו הולכות לעבור סוג של מסע שעובר דרך סיפורים מתוך החיים שלי, כשכל אחד מהסיפורים האלה, אפרופו אלימות, הקטין אותי, צמצם אותי, דרך עליי. באמת, עברתי כל כך הרבה קושי, אבל משהו קרה בדרך, והצלחתי להינצל מהמקומות הכי קשים. יותר מאשר, לא רק להינצל, הצלחתי באיזשהו שלב בחיים שלי, לקחת את נקודות התורפה שלי ולהפוך אותם לנקודות החוזקה שלי. הצלחתי למנף את הכאב שלי וליישר לאט לאט את עמוד השדרה שלי. כל הרעיון הוא איך החולשות הפכו לחוזקות בתוך החיים שלי, איך הצלחתי באמת ברגעים הכי מצמיתים בחיי, הכי קשים בחיי, באיזשהו שלב להפוך את היוצרות. וזה מתחיל מילדות, וזה נכנס לתוך תקופת הזוגיות, צ'לסי, וזה עובר גם דרך מנעד רגשי מאוד חזק. החלק הראשון נורא נורא קשה להכלה, עם הרבה כאב והרבה בכי, והחלק השני מעביר את האנשים, גם מסע לא פשוט בכלל, אבל דרך הרבה מאוד הומור. כי אברהם יש לו שם אמצעי, אברהם לא שם לב גרנט. למה אני אומרת? כשהתחתנו, א', הוא כמעט איחר לחופה. הוא לא זכר שהוא מתחתן באותו יום כנראה. וב', כשנגמרה החופה וכולם, החתונה וכולם הלכו, גיליתי שהוא מזמן הלך. הוא בא, הוא התחתן, הוא קצת ישב, דיבר עם החבר, נגמר לו, הוא הלך, כאילו שהוא בא לחתונה של חבר. ב-4 בבוקר הוא חזר, אמרתי לו, איפה היית? אז הוא אומר לי, הייתי אצל ההורים. טוב, בסדר. למחרת רציתי להתגרש. את ילדה מבריקה. ובחיים אל תתני לאף אחד לתת לך הרגשה אחרת. את מבינה מה אני אומרת לך? אז מה אם את לא יודעת חשבון? אז את תדעי. ואז מה אם את לא מבינה בתנך? אז כשתרצי ללמוד תנך, תלמדי תנך. כנראה שעכשיו בא לך בנים יותר מה... ככה הייתה אומרת לי. אל תקשיבי. מה את רוצה להיות שתהיי גדולה? את זוכרת בגיל 5 כבר אמרת לי. ואתה אומרת לה, אוף, ואנשים היו מסתכלים. אמא, די, די, די. אתה אומרת לי, לא די. מה את רוצה להיות שתהיי גדולה? למה לבוא ולספר כזה סיפור חושפני? למה, למה, למה לשים את החיים שלך באופן כזה עמוק אל מול העולם? כי זה התפקיד שלי. אנחנו בסופו של דבר, אם אנחנו מבינים את האמת, האמת היא שאנחנו בסך הכל צינור.
להעברת אינפורמציה, להעברת מידע, כל אחד בדרכו שלו. רופא עושה את זה בדרכו שלו, את עושה את זה בדרכו. כל אחד ביכולות שלו, בתפקיד שלו, בדרך שלו. אז אמרתי, כי אני מספיק חזקה כדי לשמש איזשהו מודל לנשים אחרות שעברו תקיפות מיניות, אונס, כל הדברים האלה. וזהו, זה השק שהן סוחבות על הגב שלהן. וזה לא צריך להיות ככה.